פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת שמות שנת תשע"ז מתחילים בסייעתא דשמיא את חומש הגלות והגאולה בלשונו של הרמב"ן וידוע כבר עמדנו על כך בשנים עברו שישנם מרבותינו שאומרים שהחומש הזה אין לו שם. החומש הזה נקרא בשם החומש השני. כמו שיש חומש בראשית ויש חומש תורת כהנים, החומש הזה נקרא בשם החומש השני, והסיבה היא כי החומש הזה פותח במילה ואלה שמות. מה זה ואלה שמות? מלמדים אותנו חז"ל שבכל מקום שמופיע וו, הכוונה לוו החיבור, מחברים אותך לפרשה הקודמת. כמו שמצאנו בפרשת משפטים, אומרת התורה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אומרים חז"ל מה זה ואלה, וו מוסיף על עניין ראשון, מה אלה מסיני אף אלה מסיני, גם כאן ואלה מחבר אותך לפרשה הקודמת. והשאלה היא מה מחבר אותנו, איך זה מתחבר, יש על זה הרבה מה לדבר, נראה כמה נספיק היום בסייעתא דשמיא. שאלה נוספת שצריך לפתוח איתה, אולי נזכה גם לדבר עליה, נראה לפי הזמן, התורה פותחת ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. למה התורה היה חשוב לה להדגיש שהגיעו לכאן ביחד עם יעקב, את יעקב איש וביתו באו, מה המסר שכתוב כאן? כדי להבין את עיקרם של דברים, הייתי רוצה ברשותכם להתחיל לבאר פסוק שמופיע בתחילת פרק ב', הפסוק הראשון, וממנו בעזרת השם נרחיב בעניין. אומרת התורה פרק ב' פסוק א', וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. התורה לא מציינת את שמות ההורים של משה רבנו, אף על פי שהחומש הזה הוא חומש שמות, והיית מצפה שהתורה תכתוב שמות, משום מה התורה מעלימה בכוונה את השם של ההורים של משה רבנו. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, ואילו זה היה נגמר כאן היינו אומרים אולי יש סיבה דווקא להעלים את השמות של ההורים של משה, אבל זה לא נגמר כאן. כאשר משה רבינו נולד התורה גם מעלימה את השם שלו, אף על פי שיש דעה אחת שקוראים לו טוב, אבל השם שלו חז"ל מונים בגמרא במסכת מגילה שבע שמות, במדרש רבה בויקרא רבה מונים עשר שמות. עם כל זה חז"ל אומרים ותער האישה ותלת בן ותרא אותו כי טוב הוא ותצפנהו שלושה ירחים. איך קראו לו בשלושה חודשים האלה עד שבא בתיה בת פרעה וקרא לו שם משה? איך קראו לו? אביגדור, טוביה, ירד, איך השם שלו? יש לו שם עשר שמות, איך קראו לו? התורה מעלימה את השם של משה רבנו. נולד ילד והתורה לא כותבת מה שמו. נו, אם היינו חושבים שזה נגמר היינו אומרים אולי רק אמרם ויוכבד ומשה, אבל זה ממשיך הלאה. ותתצב אחותו למרחוק לדעה מה יעשה לו. מי זה אחותו? למה אתה לא יכול לכתוב קוראים לה מרים? למה אתה מעלים אותה? ותתצב אחותו מרחוק, גם את השם שלה לא אומרים. ותרא בת פרעה לרחוץ על היאור ונערותיה הולכות על יד היאור. איך קוראים לה? רק מציינים את השם של אבא שלה. אומרת התורה ותרא את בת פרעה לרחוץ על היאור. מי זאת? יש לה שם, קראו לה בערבית, איך אבא שלה קרא לה בקידוש? צריך לקרוא לה איזה שם, לא? אז מה קרא לה? איך קרא לה? פואט מה? אני יודע מה, תקרא לה איזה שם, ותרד, אין שם, בת פרעה, את אבא שלה מזכירים, הכל פה בנסתר. כמובן שהדבר הזה מעורר מיד תמיהה, מה הולך כאן, מה הסוד שטמון כאן,
לא השם של מוישה רבינו, לא השם של בתיה בת פרעה, לא השם של אחותו של משה, ותצב אחותו למרחוק, לא השם של ההורים של משה, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. הכל פה מה שנקרא בלשון רבותינו, ההסתורה שבתוך ההסתורה. הכל נמצא לך בהסתר שבהסתר, הכל פה בנסתר. זה נראה כמו משהו מהשבק. א' אמר לבית ובית לשין. תגיד את השמות, מה כל כך קשה להגיד את השמות? נכון, שבוע הבא, למי שנמצא במתח, אז שבוע הבא בעזרת השם, יש את הפסוק במפורש, אומרת התורה, ויקח אמרם את יוכב את דודתו לא לאישה, ותלד לו את אהרון ואת משה, כאן כתוב כבר מפורש שהוא התחתן עם הדודה שלו, ונולדו שתי ילדים, כאן התורה כותבת את זה. למה התורה בהתחלה כותבת, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי? אם אתה רואה שהתורה מעלימה את זה, סימן שיש כאן סיבה. בספר ראיתי שמביאים בשם הרב פינקוס, בספר שלו לא ראיתי את זה, אבל זה לא ראיה, יכול להיות שהוא אומר את זה במקום אחר לגמרי, אבל ראיתי שמביאים בשם הרב פינקוס, ואני רוצה להוסיף על הדברים שלו. היסוד שהתורה לא כותבת כאן כלום משום מסיבה אחת, כי בעזרת השם בעוד פחות משלושה חודשים נסב לליל הסדר, ושם בהגדה של פסח נאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, אני ולא מלאך. והיכיתי כל בכור בארץ מצרים, אני ולא שרף. ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני ולא השליח. אני השם, אני הוא ולא אחר. פירוש הדבר, אומר הקדוש ברוך הוא, אני יורד, אני מכה, אני מטפל, הכל אני עושה. אני ולא השליח, זה הכל אני. כמו שבסגירה של יציאת מצרים היה אני השם, אני הוא ולא אחר, גם בפתיחה של הירידה למצרים ולדת הגואל שהוציא את עם ישראל ממצרים, רצה הקדוש ברוך הוא לומר אני הוא ולא אחר. אז ממילא התורה לא כותבת שמות, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי ואחותו נצבה מרחוק והיה כאן בתיה בת פרעה בה, אין שמות, הכל בנסתר. למה? כי חז"ל דורשים שהכל מאחורי כל הדמויות האלה נמצאות השכינה. איפה זה נמצא? למשל את הפסוק שדורשים על מרים, ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. אומרים חז"ל, כל הפסוק הזה, גמרא במסכת סוטה, כל הפסוק הזה על שם שכינה נאמר. מי עמד שמה? היא עצם זה שאתה רואה כותבת לך, ותתצב אחותו מרחוק ולא אומרת לך, כך אומר המהרש"ו, ולא נאמר ותלך מרים, תכתוב מרים, למה תכתוב ותצב אחותו מרחוק? תכתוב מרים. מה זה מרחוק? תכתוב ותצב אחותו. מה משנה לך איזה מרחוק או מקרוב? מה משנה לך כמה מטר היה שם? אתה רוצה להגיד שהייתה שם אחותו. למה התורה כותבת תצב אחותו מרחוק? אומרים חז"ל, גמרא סוטה, מדרש רבה. אמר רבי יצחק, כל הפסוק הזה על שם השכינה נאמר. כל הפסוק הזה. למה? נאמר בפסוק ותתצב וכתיב ויבוא השם ויתייצב. הנה יש לך הכוונה לשכינה. הדבר הבא, אחותי, הכוונה לקדוש ברוך הוא, שנאמר אמור לחוכמה אחותי יד. מרחוק, שנאמר מרחוק השם נראה לי. והדבר הבא, לדעה, שנאמר כל דעות השם. אומרת הגמרא סוטה י' א', כל הפסוק הזה מדבר על שכינה. ולכן התורה לא כותבת ותתצב מרים. אלא מי? אחותי. מי זה אחותו? אחותו זה הקדוש ברוך הוא. שנאמר אמור לחוכמה אחותי יד. מרחוק, שנאמר מרחוק השם נראה לי. פירוש הדבר, הכל כאן שכינה. באה בתיה בת פרעה ופותחת את התיבה. ותיראו, מה היא ראתה? אומרים חז"ל, ראתה שכינה עמו. הכל פה שכינה. אז אם התורה הייתה כותבת אמרם ויוכבת והייתה קורבת לך, יש מרים ויש בתיה, אז היית לוקח את זה שמות, מסתכל שמות. התורה באה להגיד לך בדיוק כמו שהתורה מסיימת את יציאת מצרים, אני הוא ולא אחר, אותו דבר כל הדמויות שאתה רואה כאן. אתה רואה אמרם ואתה רואה יוכבת ואתה רואה את מרים ואתה רואה את בתיה בת פרעה, זה הכל דמויות, אבל בהתחלה התורה כותבת, דע לך שמאחורי כל הדמויות האלה מסביב נמצא דבר אחד. מה נמצא? נמצא הקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שמביאים בשם הרב פינקוס עם תוספת שהוספתי את הפסוקים על הרעיון הנפלא הזה. אבל ידועים דברי המהר"ל, שכבר הבאנו אותם, המהר"ל נמצא בגור אריה בפרשת השבוע, כותב המהר"ל שהתורה לא כותבת את השמות
של יוכבד ושל עמרם, כי בעצם משה רבנו היה יכול להיוולד אצל יחזקאל ושרה או אברהם ודבורה, זה לא נפקא מינה מאבא שלו. משה רבנו היה נשמה שיועדה להוציא את עם ישראל ממצרים, ובששת ימי בראשית הוא נבחר להיות גואלם של ישראל, והנשמה הזאת יש רק התניה אחת, שתרד בשבט לוי. שלא תאמר הנשמה הזאת שייכת לעמרם, הנשמה הזאת שייכת ליוכבד. הנשמה הזאת שייכת לשבט לוי. ולכן באה התורה ואומרת לך, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. זה הנקודה, זה שייך לשבט לוי. למה לשבט לוי? זה כבר עוד שאלה. אבל זה מה שהתורה רצתה להגיד לנו, שהעיקר בכל הנושא הזה, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. זה הנושא. אלה הדברים שאומר המהר"ל בגור אריה. הייתי רוצה ללכת לנקודה מאוד מעניינת, שמצאתי בספר אוהל משה, שמביא בשם ספר אמת ליעקב, של רבי יעקב קמינצקי, בפרשת בראשית. הוא מביא שם דבר מופלא. אני אולי אשתמש בכמה וכמה רעיונות שמופיעים בעוד כמה ספרים סביב הנושא הזה. הוא בא לחלק בין הנהגת אומות העולם לבין הנהגת ישראל. אצל אומות העולם אין מושג כזה שהנשמה מעורבת בתוך הגוף. יש גוף ויש נשמה. הנשמה היא רוחנית כביכול, ודאי שהיא רוחנית, אבל הנשמה היא רוחנית ואילו הגוף הוא גשמי, ואי אפשר לערב ביניהם. אין דבר כזה שהנשמה מתערבת בתוך הגוף, אין דבר כזה. יש גוף ויש נשמה. אצל יהודי זה לא ככה, אצל יהודי הנשמה מעורבת בתוך הגוף. ברגע שהנשמה נכנסת בתוך הגוף, כשבן אדם פועל, הנשמה פועלת מתוכו. איפה זה בא לידי ביטוי? זה בא לידי ביטוי למשל באוכל. אין אצל אומות העולם לאכול בקדושה. אין דבר כזה לאכול בקדושה. אוכלים, אוכלים. לא, אין, מה הקשר בין קדושה לבין אוכל? אוכל זה קיבה. אוכל זה תענוגות, זה לא מתחבר ביחד. איך הגעת לאוכל שמתחבר לך ביחד עם קדושה? גוי לא מסוגל להבין את זה, והיות וגוי לא מסוגל להבין את זה, לכן אמרו חז"ל, שגוי שאומר שהוא רוצה להביא קורבן שלמים, לא מקבלים את זה ממנו. לוקחים את הקורבן שלמים ומקריבים אותו כעולה. למה מקריבים אותו כעולה? כי גוי לא מבין דבר כזה, מקבל בחזרה ואוכל את זה. מה, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים? איך אפשר שאתה אוכל וזה מתכפר? זה לא עובד ביחד. אלא מה? יש להם מושג, מביאים קורבן, כן. מקריבים אותו עולה לקדוש ברוך הוא, מוקרב שלם לקדוש ברוך הוא. זה הם מבינים. זה דבר שהולך, בסדר גמור. לכן גוי לא מבין שיש מושג כזה של עירוב. אין דבר כזה, זה לא מתערב. אנחנו, היות והנשמה נמצאת בתוך הגוף, יש מושג שהאדם אוכל בקדושה, לצום בקדושה, כך ראיתי מביאים בשם הבעל שם טוב, זה לא חוכמה קדושה, גדולה, לצום בקדושה. רוב בדרך כלל בני אדם שצמים, זה בקדושה. מאוד קל לכוון שאתה צם לשם שמיים. קל לצום לשם שמיים, יותר קשה לאכול לשם שמיים. ראיתי מביאים בשם הבעל שם טוב, הוא אומר זה לא חוכמה לעשות גלגולי שלג. החוכמה היא לשכב במיטה של פיליפ אוסטרופדי ולחשוב שאתה בגלגולי שלג. זה יותר קשה. זה לא חוכמה, גלגולי שלג, אתה משפשט, עושה צ'ק צ'ק צ'ק, עושה בחרמון, לא בעיה. זה בסדר גמור. הבעיה הוא אומר אפשר לעשות גלגולי שלג במיטה שלך, פיליפ אוסטרופדי מתכוונן, ושמה לעשות גלגולי שלג. איך עושים את זה? זו עבודה יותר קשה. גוי לא מסוגל להפריד, אומר אין דבר כזה. גוף שנהנה בקדושה לא הולך. קדושה והנאה לא הולכים ביחד. לכן גוי שמביא קורבן, מקריבים אותו עולה, לא שלמים, הוא לא מסוגל להבין את זה. אומר הספר אמת ליעקב, לכן גם רבי יהושע שסובר שבחגים אדם צריך להיות כולו להשם, בלי חציו לכם, חציו כששתת רבונון, מודה, אומרת הגמרא, כולו אלמא מוידו, ובעצרת בעיננה מלכם. כולם מודים שבעצרת בעיננה מלכם. למה? רש"י אומר, כדי להראות שאתה שמח בקבלת התורה. אומר רבי יעקב קמינצקי, לא. אתה יודע למה? הסיבה פשוטה מאוד. התורה אמרה שצריכים בחג השבועות לאכול, כולם מודים בעצרת בעיננה מלכם, אתה יודע למה? כדי להראות לך שיש לנו מושג של אדם שאוכל בקדושה, ומתקדש באוכל שלו, האוכל שלו נעשה בקדושה. ולכן כולה אלמא מוידו דבעין ענה מלכם, שלא תאמר, אני רק צם בקדושה. לא, אתה יכול לאכול בקדושה.
כלפי מה הדברים אמורים, מה רוצה להוציא מזה רבי יעקב קמינצקי, אני אומר שוב, אני לא יודע להגיד לכם מה מקור העניין, אבל הוא מביא, כך הוא מצטט מתוך הספר שלו, הוא מביא שהגויים אוחזים שישו נולד על ידי רוח, כך הוא מביא שם, יש שם איזשהו אמרה כזאת, נולד על ידי רוח, כך הוא מביא, אני לא יודע מה המקור של זה, כולנו יודעים, ישו הרי היה יהודי, אז מה שייך לומר, נולד על ידי רוח, אני לא יודע, אבל ככה הם מאמינים. אומר הספר, אמת ליעקב, דע לך, שזאת הסיבה שהתורה כותבת, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי, מה התורה רוצה להגיד לך? התורה רוצה לגלות לך שתדע, שמשה רבינו יש לו אבא, ולמשה רבינו יש אמא. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי, שלא יגיד אדם, מה, משה רבינו נבחר המין האנושי, אדם כזה יכול להיוולד מאבא ואמא? התשובה היא וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. לומר לך שלמשה רבינו היה אבא ולמשה רבינו היה אמא, שלא תדמיין אף על פי שעליו נאמר וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים מחציו ומעלה אלוקים מחציו ומת האיש. עם כל זה אין לנו שום בעיה עם העניין של התנהגות בקדושה, גם באכילה וגם בקדושת הזיווג, הכל נעשה בקדושה ולשם שמיים, ועם כל זה אדם יכול להישאר קדוש. אלה הדברים שמביא הספר אוהל משה בשם הספר אמת ליעקב. הוא מוסיף שם עוד דבר יפה מאוד. הוא אומר שזה פירוש הדבר שאנשים שמתעסקים בטהרת מתים קוראים להם חברה קדישה. אומר, למה קוראים להם חברה קדישה? תקרא להם אנשי חסד. למה אתה קוראים להם חברה קדישה? מה התשובה? הוא אומר, כדי שתדע שגוף של בן אדם קדוש. הגוף של הבן אדם, גם אחרי שהוא מת, הוא תמה, אבל עם כל זה הוא קדוש. כמו שארון קודש קדוש. למה ארון קודש קדוש? כי ארון קודש היה בו ספרי תורה. אז הגוף הזה שוכב על הרצפה, זה גוף שנשא על ראשו תפילין. הידיים האלה נענו ארבע מינים, והידיים האלה קיימו מצוות, נתנו צדקה, וכל הגוף של האדם היה כלי לעשיית דברים שבקדושה. אז לכן הגוף שלו נקרא קדוש. אצל גוי אין מושג כזה של גוף קדוש. אצל גוי יש נשמה, אם יש מושג של נשמה, יש להם נפש, הם מרגישים איזה משהו, אבל הגוף, מה יש לגוף? הגוף זה 100 קילו בשר, אין בזה שום דבר. אצלנו גם הגוף קדוש, ולכן התורה באה להגיד לנו, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, משה רבינו נבחר המין האנושי, אין למעלה ממנו עם מוישה רבינו, אבל אם כל זה, שאין למעלה ממנו עם מוישה רבינו, תדע לך, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. עד כאן הדברים שאומר הספר תורת מוישה, ממשנתו ותורתו של רבי יעקב קמינצקי. הייתי רוצה ללכת לביאור נוסף, מה זה וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי? על פי הספר שערי אורה של הגאון רבי מאיר צבי ברגמן בספרו בחלק א' אומר רעיון נפלא, נראה את הדברים שלו, באמת פשט יפה מאוד. ישנו רמב״ם בהלכות תשובה. הרמב״ם בהלכות תשובה בפרק ה' הלכה ג' כותב הרמב״ם שרשות לכל אדם נתונה להטות את עצמו לדרך טובה ולהיות צדיק. אדם יכול להטות את עצמו ולהיות צדיק, או להפך, רחמנא ליצלן, להטות את עצמו לדרך להיות רשע. כותב שם הרמב״ם, כל אדם ראוי לו להיות צדיק כמשה רבינו, או רשע כירובעם בן נבט. הרמב״ם כותב, כל אדם יכול להיות צדיק כמו משה רבינו, או רשע כי ירובעם בן נבט. עד כאן דברי הרמב״ם. שואל הספר הזה שערי אורה שאלה מאוד יפה. בפרשת השבוע אומרת התורה, ויהי כי ירוע מילדות את האלוקים ויעש להם בתים. אומרים חז"ל, מה זה בתים? מביא רש"י את דברי הגמרא במסכת סוטה. בתים, אומרים חז"ל, בתי כהונה ולוויה, ויש עוד דעה אחת, מלוכה. עד יש כאן כהונה, לוויה ומלכות. שואל הספר שערי אורה שאלה מאוד יפה, למה לא כתוב ויעש להם בתים בתי תורה? הרי מיוחבת יצא משה רבינו, אז למה אתה לא אומר ויעש להם בתים בתי תורה? יצא משם מיוחבת יצא משה רבינו. נכון יצא אהרון הכהן כהונה, נכון שיצא גם מלכות, אבל למה אתה לא אומר פשוט מאוד נולד תורה, משה רבינו.
אם חז"ל אומרים לך ויעש להם בתים, פירוש הדבר, הבתים זה לא בתי תורה. למה? כי תורה לא ניתנת בירושה. תורה לא ניתנת בירושה. זה שאבא שלו ככה צדיק, תלמיד חכם, לא אומר שהבן שלו יהיה תלמיד חכם. וזה שאבא לא יודע, זה לא אומר שהבן כן יודע. זה חייב להיות, לא חייב להיות אותו דבר. יכול להיות אבא שיודע והבן לא, ויכול להיות שאבא לא יודע והבן כן. לכן התורה לא כותבת ויעש להם בתים, פירוש דבר מה? בתי תורה ובתי צדיקות. צדיקות לא עוברת בירושה ותורה לא עוברת בירושה. מלכות עוברת בירושה וכהונה עוברת בירושה ולוויה עוברת בירושה. ויעש להם בתים, אומרים חז"ל, איזה בתים? בתי כהונה ובתי מלכות, אלה שני דברים. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר הספר שערי אורה דבר נפלא. התורה רוצה ללמד אותנו שראוי לכל אדם, כותב הרמב״ם, להיות צדיק כמשה רבינו. הכל אדם יכול להגיע לדרגה של משה רבינו. אומר הספר שערי אורה, אם התורה הייתה כותבת ופותחת ואומרת, וילך אמרם ויקח את יוכבד, היית אומר שהרמב״ם לא צודק. למה הרמב״ם לא צודק? אם הרמב״ם כותב שכל אחד יכול להיות כמשה רבינו, איך אני יכול להיות כמשה רבינו? אם נתוני הפתיחה של משה רבינו, שהוא נולד לאבא שקוראים לו אמרם, שאמרם מת בעטיו של נחש, כמו שאומרת הגמרא במסכת בבא בתרא דף י"ז, אם אבא שלו היה אחד שמת בעטיו של נחש, איך אתה רוצה שאני יהיה כמשה רבינו? אבא שלי הוא לא מאלה שמתו בעטיו של נחש. אז איך אתה רוצה שאני אהיה אחד כמו משה רבינו? אם אתה אומר שנתוני הפתיחה הם קובעים מי האבא שלך, אבא שלי לא מת בעטיו של נחש. אבא של משה רבינו היה מארבע אלה שהגמרא מונה שמתו בעטיו של נחש. אז נתוני הפתיחה של משה רבינו כבר מקנים לו את האפשרות להיות משה רבינו. אז מה אתה רוצה ממני? אני בחיים אין לי את האפשרות הזאת. לכן באה התורה ואמרה לך, אדוני, אל תתלה את משה רבינו באבא שלו. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. לא משנה מי אבא שלו. יכל להיות אבא שלו אמרם, אבא שלו יכל להיות יחזקאל או דוד. זה לא משנה מי. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. זה הנקודה העיקרית. הנקודה העיקרית שעוסקים כאן, הוא חייב לצאת משבט לוי, לא מאבא שלו. נכון? שאין לך אדם יותר מתאים שיהיה אבא של משה רבינו יותר מאשר אמרם. אבל לא זה נתוני הפתיחה. כי אם נתוני הפתיחה היה כאן אמרם, אם מדובר באמרם, בחיים אתה לא יכול להיות כמשה רבינו. אז הרמב"ם אומר, יכול אדם להיות כמשה רבינו? אין דבר כזה. למה? כי משה רבינו יש לו אבא כמו אמרם, אני לא יכול להיות, כי לי אין אבא כמו אמרם. אז מה התשובה? לכן אומרת התורה, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. למה? לומר לך, שהעיקר שהוא יוצא משבט לוי ולא דבר אחר. עד כאן הספר שערי אורה בקטע הראשון. הוא מביא לזה ראיה נפלאה. מה? איך זכה אמרם שיצא ממנו כזה בן? איך הוא זכה שלא היה... איך הוא זכה לזה? בגלל שלא היה לו שום אבון. הגמרא אומרת שארבע מתו בעטיו של נחש. אחד מהם, זה אמרם, אבי משה. איך יצא ישי שיצא ממנו דוד המלך? כיוון שהוא גם כן מת בעטיו של נחש. הגמרא מונה ארבעה אנשים שמתו, אחד מזה ישי אבי דוד, והשני זה אמרם. טוב, אם אלה הדברים, בוא נלך לגמרא הנפלאה שהוא מביא, גמרא במסכת שבת דף פיתת עמוד א'. הגמרא בשבת דף פיתת עמוד א' מביאה שאחר מתן תורה, בא השטן לקדוש ברוך הוא ושאל אותו, איפה התורה? איפה התורה? ריבונו של עולם, תורה היכני. אמר לו הקדוש ברוך הוא, נתתי על הארץ. הלך אצל הארץ ושאל אותה, תורה היכני? אמר לו, תורה לא אצלי. הלך לים ושאל את הים, תגיד, אולי התורה אצלך? אומר לו, אין עימדי. הלך אצל תהום, שאל, אולי אתה יודע איפה התורה? אומר, לא אצלי. נו. הלך גם לארץ, גם לים וגם לתהום, כולם לא אצלו. חזר בחזרה לקדוש ברוך הוא. דבר ראשון, לפני שנמשיך, מה זאת אומרת שאל השטן איפה התורה? מה, הוא לא היה במעמד הר סיני? הוא לא היה שם? כל העולם שמע שהיה מעמד הר סיני, מה, הוא לא היה פה? מה הוא שואל תורה איך אני? הוא ידע שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני ונתן לעם ישראל תורה ומצוות, מה לא מבין, מה השאלה הזאת בכלל? טוב, שאלה שתוספות שם בתחילת העמוד שואל והתשובה עמו, וראיתי כמדומני בחתם סופר שהוא אומר שלא הייתה שאלה איפה התורה,
הוא עלה למעלה אחרי מתן תורה, והוא ראה שהקדוש ברוך הוא לא השאיר אצלו שום עותק. הוא ראה שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה האורגינלית לעם ישראל, ולא השאיר למעלה עותק. אמר ריבונו שלם, איפה התורה? למה לא השארת אצלך? איך אומרים? העתק נאמן למקור. תן להם, תשאיר את המקור פה, תן להם, העתק נאמן למקור. מה אתה תן להם את התורה? לא השארת את התורה. מה כאב לו? כאב לו שהתורה ניתנה לעם ישראל באופן אבסולוטי. זאת אומרת שניתנה להם תורה, והם על ידי התורה מחליטים גם מה יעשה במרום. כי מה שפוסקים כאן למטה, נפסק למעלה. אם פוסקים שם ראש חודש, הם קבעו ראש חודש, אני עושה ראש חודש. קבעו היום ראש השנה, היום ראש השנה, קובעים מעברים את השנה, מעברים את השנה. הם מחליטים מה לעשות, על פי מה שהם מחליטים, כך קובעים למעלה. אמר השטן, תורה איך אני? למה לא השארת אצלך עותק אחד? עותק אחד שמהעותק הזה, עם ישראל לא יקבל את ההכרעה באופן מוחלט. אמר לה, הקדוש ברוך הוא נתתי על הארץ וההחלטה ניתנה להם, והם קובעים מה לעשות, נתתי להם את התורה באופן אבסולוטי. איפה הוא שלח אותו לארץ? למה השטן הלך לים והלך לתהום? אומרים המפרשים שהשטן הבין שהתורה נמצאת משהו יותר נמוך. הקדוש ברוך הוא נתן את זה לארץ, כי בארץ זה נמוך. הלך לארץ, אחרי זה הלך ליותר נמוך. מה יותר נמוך מהארץ? הים יותר נמוך. אחרי הים מה יותר נמוך? תהום. אז ככה הלך חפש, הוא הבין שהתורה נמצאת אצל מי שמנמיך את עצמו. הוא חוזר בחזרה לקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, חיפשתי בכל הארץ ולא מצאתיה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך אצל בן אמרם. הקדוש ברוך הוא שולח אותו לבן אמרם. רבותיי, מה זה בן אמרם? זה כינוי טוב או לא טוב? לא טוב. לא טוב אבסולוטי או יש אפשרות שזה כן טוב? בשעה ששאול שואל את יונתן, מה הוא שואל אותו? מדוע לא בא בן ישי גם אתמול גם היום אל הלחם? אומרים חז"ל, למה הוא לא הזכיר את השם שלו? הוא רצה לבזות אותו. יונתן שעונה לו, מה הוא אומר לו? הוא כן אומר לו את אותו מילה. הוא אומר לו, נשאל דוד מעמדי עד בית לחם. אז הוא כן אומר לו את השם דוד. אבל דוד מאוד כעס על זה, הוא מאוד נפגע מזה ששאול לא קרא לו בשם שלו. כך אומרים חז"ל. שואל דוד, על מה כבודי לכלימה? פסוק בתהילים, בפרק ד'. ואומרים על זה חז"ל, רש"י מביא את הדברים, על מה כבודי? למה אתה לא קורא לי בשם שלי? למה אתה אומר לי, מדוע לא בא בן ישי? יוצא שכשלא קוראים לבן אדם בשמו, מבזים אותו. ככה משמע מכאן. כך שואל דוד המלך. רבותיי, שהקדוש ברוך הוא אומר, לך אצל בן אמרם, זה כינוי של גנאי? לכאורה, מצאנו ככה. על הפסוק, ויעש כלב את העם אל משה, פסוק שמופיע בפרשת שלח, אומרים חז"ל, ויעש השם, ויעש כלב את העם אל משה, אומר רש"י במקום. איך הוא רצה להשתיק 600 אלף איש? 600 אלף איש צועקים, היי, מה עשיתם? איך אתה משתיק אותם? בא, איך קוראים לו, כלב, ואמר, וחיזו בלבד עשה לנו בן אמרם? באותו רגע ששמעו כולם שאומר בן אמרם, כולם נהיו בשקט. למה? אמרו, מי יודע עכשיו מה הולך להוציא החוצה? אם הוא קורא לו בן אמרם, נו, סימן שרבותיי, יוצא שהמילה בן אמרם לכאורה היא לגנאי, אבל לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא אומר לשטן, לך אצל בן אמרם לגנאי. ומצאתי עוד מקום, שהחזל מכנים את בן אמרם לשבח. איפה? גמרא במסכת נדרים, אותה גמרא גם נמצאת במסכת סנהדרין, כמדומני ק"י, אומרת הגמרא, שבשעה שקורח חלק על מוישה רבינו, באו השמש והירח, ומה הם אמרו? אם אתה עושה דין לבן אמרם, אנחנו יוצאים להעיר. אם אתה לא עושה דין לבן אמרם, אנחנו לא מעירים אחר. השמש והירח אמרו, אנחנו לא עושים דין לבן אמרם. אם אתה לא עושה דין, אנחנו לא יוצאים. אז מה יכול להיות שהם מדברים אותו לגנאי? ודאי שלא. הנה יש לך עוד מקום. יש לי ראיה, גם מלפני 4 חודשים שזה לא ככה. אנחנו בסך הכל כמה זמן אחרי הימים הנוראים? כמה זמן יש לנו? תשרי, חשוון, כסלו, תבט, כמה? 3 חודשים, מי שזוכר שמחת תורה. אין ברוך. אז מה זה, זה גנאי או שבח? אתם שכחתם כבר מה שרתם. כולם אומרים, בן אמרם, בן אמרם. תגיד, מה אתה שר? קופצים כולם ברוך השם שמחים. אין גדולה כבן אמרם. מה אתה אומר? אתה אומר בן אמרם.
מי אומר בן אברהם? מה? אתה שר שירים. טוב, יכול להיות ששם בכלל אין שאלה, למה? כי שם אתה אומר אין ברוך כבן אמרם. אתה אומר שהוא ברוך הבן אמרם הזה, אז זה לא סיבה שאתה מתכוון לקלל אותו, זה לא לגנאי, כי אתה אומר אין ברוך כבן אמרם, אין גדול כבן אמרם, נו, שם אתה משבח אותו. פירוש דבר צריך לדעת מי אומר את זה. צריך לדעת מי אומר את זה. כשהקדוש ברוך אומר בן אמרם זה לשבח. כשהקדוש ברוך, כשהמלאכים הממונים על השמש והריח אומרים, אנחנו עושים דין לבן אמרם, זה לשבח. כשאנחנו שרים זה לשבח. אבל סתם בן אדם, שאתה לא קורא לו בשם, זה מיד מעורר הסיטואציות, כמו שדוד המלך אמר, למה אתם לא קוראים לי בשם? אומר הקדוש ברוך הוא לשטן, לך אצל בן אמרם. משה רבינו הולך אצל מי? אומרת הגמרא, הלך לו אצל משה. הוא בא לבן משה, שואל אותו משה, תורה שנתן לך הקדוש ברוך הוא יחני, איפה התורה? אמר לו, וכימני שנתן לי הקדוש ברוך הוא תורה. לי הקדוש ברוך הוא נתן תורה? לא יודע מה שאתה רוצה. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, בדי אתה? מה, אתה משקר אותו? הוא שואל אותך איפה התורה? אני בדי. אמר לפניו, ריבונו של עולם, חמודה גנוזה יש לך, שאתה משתעשע בה בכל יום, אני אחזיק טובה לעצמי? מה זאת אומרת? אומרים מהמפרשים, אמר משה רבנו, אני לבד לא היה לכוח לקבל את התורה, אלא מה? אתה נתת מאותך עליי, נתת לי מהאור של הקדוש ברוך הוא שמת עליי, אז מזה היה לי כוח לקחת את התורה, מה אני אתגאה בדבר שלא שלי? קיבלתי ממך את הכוחות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כיוון שמעטת את עצמך, תיקרא התורה על שמך, שנאמר, פסוק בספר מלאכי, זכרו תורת משה עבדי. עד כאן דברי הגמרא, מסכת שבת דף פיתת. שואל הספר הזה, שערי אורה, שאלה מאוד יפה. הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבינו, את השטן לבן אמרם. לאיפה הוא הולך? אומרת הגמרא, הלך לו אצל משה. הוא בא למשה ושואל, איפה התורה? אומר, אני לא יודע מה שאתה רוצה מן. הלך לקדוש ברוך הוא, אומר, משה רבינו אומר, הוא לא יודע איפה. בא הקדוש ברוך הוא למשה, אומר לו, משה, בדי אתה. אומר, אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא שולח אותו לבן אמרם, והוא לא הולך לבן אמרם, הוא הולך למשה. למה לא כתוב, וילך השטן לבן אמרם, ויאמר לו תורה איפה? הוא לא אומר בן אמרם. וילך אל מוישה. מה כתוב כאן? אומר הספר שערי אורה על פי המהרשו. אתה יודע מה הוא אומר? אומר דבר פשוט. הקדוש ברוך הוא אמר לשטן, אין לך מה ללכת למשה. למה? כי התורה ניתנה לבן אמרם, אדם שמת בעטיו של נחש. אין לו שום עבירה, אין לשטן אחיזה בו, לא בו ולא ליצר הרע. אין מה לחפש אצל אמרם. אין. אם הוא נולד אצל אמרם, פירוש הדבר שהתורה ניתנה לו כיוון שהוא בן אמרם, ואם התורה ניתנה לו בשביל בן אמרם, אין לך מה לחפש אצלו בכלל. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא מייחס את הגדולה למי? לבן אמרם. לאמרם הוא מייחס אותה. השטן אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא יודע בן אמרם. אני יודע מוישה רבינו גדל לבד, כשנאמר וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, הגדולה שלו זה לא בגלל שהוא בן אמרם, אלא ממה באה לו הגדולה? הגדולה באה לו שזה עבודה עצמית שלו, הלך אצל מוישה, הוא לא הלך לבן אמרם, הלך אצל משה, פירוש הדבר, הוא בא להגיד לקדוש ברוך הוא כביכול, אני לא לוקח את הנקודה הזאת שהוא בן אמרם, כי אם הוא לוקח את הנקודה הזאת של בן אמרם, אין אנחנו בחיים יכולים להיות כמוישה רבינו, אז איך אומר הרמב״ם, שהרשות נתונה בכל אחד להיות כמשה רבינו? פירוש הדבר שהזכות הזאת שניתנה לכל אדם להיות יהודי גדול, זה לא תלוי מההורים שלו. ורבותיי, צאו לרחובה של עיר ותראו כמה מגדולי ישראל, גדולי עולם, ראשונים ואחרונים, תנאים ואמוראים, מי היו ההורים שלהם? מי ההורים שלהם? כולם באו בשולשלת של בן של זה? לא כולם, אחד היה רבי שמעון בר יוחאי, ולא כל אחד היה רבי שמעון בן גמליאל, לא כולם. ישנם כאלה שהיו וכאלה שהיה להם הורים, תלמידי חכמים, ויש כאלה שלא. רק בדורות שלנו, אם תיקחו שני אנשים שאירו את העולם בדורות האחרונים שאנחנו חיינו איתם עוד. אם תיקח מצד אחד את הרב שך זכר צדיק לברכה, אבא שלו לא היה יהודי תלמיד חכם. יהודי עובד השם, ירא אלוקים, מה שקראנו בספרים. תיקח בצד השני את הרב עובדיה יוסף, מה הוא היה? היה אצל אבא שלו, בחנות מקולת, היה לו מקולת. אבא שלו לא רצה לשחרר אותו בכלל, אלמלא הרב עטיה כמדומני, אני יודע, קראו לו. הרב עטיה בא, אמר לאבא שלו, אני אשלם לך כסף, תתן לי אותו. עזרא עטיה, אמר, לא תתן לי כסף, אני אתן לך כסף, תן לי אותו. מה היה קורה אם הוא לא נותן אותו?
מה היה קורה? היה עובדיה יוסף, היה חן בני. מה זכינו? זכינו בגלל שמישהו גילה אותו והוציא אותו משם. אתה רואה שהתורה לא ניתנת בירושה. לא קשור מאבא שלו, תראה מה יוצא. זה בא ללמד אותנו, וילך איש מבית לוי, אל תייחס את זה לאמרם ואל תייחס את זה ליוכבד. אלה הדברים שאומר הספר שערי אורה, דבר נפלא ביותר. אני רוצה ברשותכם ללכת לעוד פשט אחד. למה כתוב וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי? בספר עמודי הוד, ביאור על בעל התורים, אומר הספר עמודי הוד יסוד נפלא ביותר. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, כי התורה כאן גילתה לנו שכדי לבחור מנהיג צריכים שתי תכונות. שתי תכונות עיקריות לבחירת מנהיג. מהם שתי התכונות המרכזיות לבחינת מנהיג? האחד, שהוא אדם שמעורב עם הציבור. מעורב עם הציבור, מעורה עם הציבור, אכפת לו מהציבור, זה דבר אחד. והדבר השני, זה אדם שיהיה לו רדיפה אחרי הצדק. שהצדק יהיה נר לרגליו. אדם שאכפת לו אם נעשה דבר עוולה. אומר הספר עמודי הוד, אם יש לו רק מידה אחת, הוא לא יכול להיות מנהיג. אם הוא רק מעורב עם הבריות, אבל הוא לא רואה צדק, אז הוא לא יודע, הוא יראה, הוא מעורב, אבל לא עושה כלום. אם יש לו תכונה של רדיפת צדק, והוא לא נמצא עם הציבור, אז הוא רודף צדק, הוא לא עושה עם זה כלום. אתה צריך שיהיה לך רדיפה אחרי צדק, ודבר שני, נסיעה בעול עם הזולת. לדעת להיות מעורב עם הבריות. וכאן זה מדוקדק, וילך איש מבית לוי, זה צדק, ויקח את בת לוי, זה מעורב עם הבריות. למה? כי וילך איש מבית לוי, זה אמרם. ומה היה אמרם? אומרים חזל, אמרם ראש הסנהדרין היה. כך מופיע במדרש רבה בפרשת השבוע. ויקח את בת לוי מזאת, זו יוכבד. מה הייתה יוכבד? מיילדת. הייתה מיילדת, ותראינה מילדות האלוקים, דאגו להרבות את עם ישראל, מעורבים עם הבריות, צער שלהם. אלה שתי המידות שנמצאות בשבט לוי. השבט הזה מיוחד בעניין הזה. למה? השבט הזה מיוחד בהרבצת תורה שנאמר יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. הוראת המשפט, הוראת הדין יוצא משבט לוי. גם שבט לוי זאת התכונה של מעורבות עם הציבור. אכפת להם מה נעשה בציבור. אתה רואה ששבט לוי מתחילתו אכפת לו מה נעשה עם דינה. מה עושה שמעון ולוי אחרי דינה? הולכים ומטפלים בשכם, למה? כי זה התכונה שלו, לרדוף אחרי הצדק, אכפת לו מה נעשה עם הזולת. זה התכונה של שבט לוי. לכן כשנולד לוי, מה אמרה לאה? הפעם ילווה אישי אליי, כי ילדתי לו שלושה ילדים. ילווה אישי, יהיה מעורב איתי, יהיה מחובר איתי, למה? כי התכונה של לוי זה חיבור לכלל הציבור. לכן אמר בחומש במדבר, הם ילוו עליך וישרתוך, התכונה של שבט לוי, זאת התכונה. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נראה מה עשה משה רבנו. משה רבנו עד גיל 20 או 18 או 20 או 40, תיקחו איזה דעה שאתם רוצים מחזל, היה בתוך הארמון של פרעה. היה בארמון. מה עשה בארמון? אינני יודע. כתוב בתרגום יונס בן עוזיאל שהיה מלאך שהיה מלמד אותו את התורה, היה מלאך שגילה לו רזים ונסתרים, כך כותב התרגום יונס בן עוזיאל במחזה הסנה, שנגלה אל המחזה הסנה אותו מלאך שלימד אותו את התורה, שהוא היה בבית של פרעה. אחרת השאלה, מאיפה הוא ידע לשון הקודש? מאיפה הוא ידע את התורה? מאיפה הוא ידע את השם המפורש להרוג את המצרי? כל השאלות שואלים, תגיד, מאיפה הוא יודע? הוא אמר שם והרג את המצרי. מאיפה הוא ידע שמות? אם הוא גדל בבית של פרעה, מאיפה הוא ידע שמות? אז כתוב בתרגום יוסף נוזיאל, זה מקור קדומים עוד לפני זה. היה לו מלאך שלימד אותו את כל התורה כולה, את כל השמות, לשון הקודש. הוא ידע שאלה האחים שלו, הכל הוא ידע מהמלאך הזה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. רבותיי, משה רבינו נמצא בארמון של פרעה. יכול לנוח רגל על רגל, לשבת שם וליהנות. בגיל 20 מחליט משה רבינו לצאת לראות בשלום אחיו. אומרת התורה, יצא לראות בסבלותם. אומרים חז"ל, נתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם. מה עשה? ביקש מפרעה להיות אחראי. הוא רוצה להיות אחראי על האחים שלו. אחראי על האחים שלו, אין בעיה. כשהוא חוזר משם, מה הוא אומר? מה הדבר הראשון? הדבר הראשון שהוא אומר לפרעה, לא ייתכן
שאנשים יעבדו שבעה ימים בשבוע. לא ייתכן דבר כזה. מה אתה רוצה, שימותו? הם לא נותנים תפוקה. תן להם יום חופש, ינוחו אחרי זה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בבקשה, תבחר להם יום. בחר להם את יום השבת, יום חופש, שנאמר, ישמח משה במתנת חלקו. יום חופש נתן להם שבת. הדבר ראשון שמשה רבינו הקנה להם, זה את היום הזה, יום חופשי. אחרי זה יוצא, אומרים חז"ל, היה מתקן את החבילות שלהם. כל אחד שנשא חבילות, משה סידר להם את זה. אתם יודעים, אחד הטכניקות, לסחוב בקלות, אם זה מסודר טוב על הגב, אדם יכול, תראו איך שסוחבים מקררים. צריכים מעמידים להם את זה על הזה, אחרי זה הם הולכים קלי קלות, תסרוק לו את זה ככה, הוא נופל עם זה ביחד. אתה מעמיד לו את זה על הגב, הוא יכול לסחוב את זה, עד איפה שאתה רוצה, אין לו בעיה. משה רבינו מסדר להם את החבילות, אנשים שנפצעו מהבלוקים, משה רבינו חבש להם את הפצעים. אומרים חז"ל, משה רבינו טיפל בהם כמו שצריך. זה מה זה, איזה תכונה זאת? זה תכונה של מעורב עם הציבור. התכונה של לוי, התכונה של ילווה אישי אליי, להרגיש את הליווי, ללוות את כנסת ישראל. אבל הייתה לו תכונה נוספת, והתכונה הנוספת היא רדיפת הצדק. מתי זה קרה? שמשה רבינו יוצא לראות בשלום אחד, ומה הוא רואה? איש מצרי מכה איש עברי. משה רבינו, מה צריך לעשות? לעשות ככה ככה, וגמרנו, שלום על ישראל. אבל משה רבינו יודע שאת המצרי הזה צריך לחסל, הוא מחסל אותו באמצעות מה? בשם. רואים אותו דתן באווירם. דתן הרי היה שם, הוא זה שחטף מכות. הולך למחרת ואומר לו, מדוע אתה קרח? מה עושה? הולך להלשין אותו לפרו. הולך להלשין לפרו, מעמידים אותו לדין. כל פרו המתוק הזה ששמר על מוישה רבינו, וחז"ל אומרים שהוא גידל אותו וחיבק אותו ונשק אותו וגדל עד ברכיו, ומשה רבינו היה יפה תואר, הוא כל כך אהב אותו. עד מתי? עד שאמרו לו שיהודי הוא, והוא הלך להרוג את המצרי, כיוון שהמצרי היכה את היהודי, כמו שסיפרו דתן ואבירם, כל האהבה פגה באותו רגע, אין יותר אהבה. מעמיד אותו לדין, פוסקים להוציא אותו להורג, והקדוש ברוך הוא עשה לו נס, צוואר צווארו נעשה שיש. ומשה רבינו ברח למדיין. רבותיי, אדם נורמטיבי, אדם נורמטיבי, שפעם אחת מועמד לדין, בגלל המעברה כזאת, בפעם השנייה הוא לא נוגע בזה, לא נוגע. בן אדם דבר בטלפון בנסיעה. למה? אומר, לא יתפסו אותי. לא יתפסו. בעוד פעם אחת שתופסים אותו, יותר הוא לא מדבר בטלפון. בייחוד עכשיו, 1,500 שקל. ודאי יקר. 1,500 שקל זה משכורת כמעט של שבוע. נו, מי מדבר בטלפון כבר? אבל עד שלא תופסים אותו, השוטרים לא רואים, יש לו חמסה על החלון, לשבש את העיניים של השוטרים. הכל בסדר, עד מתי? שתופסים אותו. ברגע שתופסים אותו, הכל נגמר. מוישה רבינו הלך ונתפס על זה שהוא הרג מצרי. אז מה הוא צריך לעזור? אומר, רבותיי, אני רואה שאני לא בר מזל בעניין הזה. גמרנו, הולך מהרחוק, לא מתערב. הוא כבר לא נמצא במצרים, הוא כבר נמצא במדיין. מה הוא רואה? עכשיו לא יהודים. רואים, נותנים מכות לרועות במדיין. עומד משה מן הצד, כך אומרים חז"ל במדרש, הרמב"ן מביא את זה בהרחבה, פרשת השבוע. משה רבינו עומד בחור ורואה בנות שואבות מהבאר ושמות בשוקת. שואבות מהבאר ושמות המים בשוקת. השוקת מתמלאת וקוראים לצון כדי שישתו מן השוקת. באים הרועים ואומרים, הלו, לכו מפה מהר. נו, בנות יתחילו עם רועים, אתם רואים, זה לא היה דבר סימפטי אז. עזבו. אמר משה, מה? לא הבנתי, הם שואבות ואתם שותים את המים שהם שאבו? תזוזו מפה מהר. משה רבינו עם בגדי אסיר מצרי. זה לא סתם, יודעים שאסור להתחיל עם בן אדם כזה. גם בגדי אסיר מצרי וגם ברח. מי יודע, אולי הוא מרמת עמידר, מי יודע מאיזה קבוצה הוא. לא מתחילים איתו בכלל. יאללה, אומרים, תעזוב אותו, תן בשקט. ונותנים לבנות של יתרו לטפל וקחת את הצון, תופסים הרועים את הבנות של משה, מה הם עושות להם, מה הם עושים להם? זורקים אותם בתוך הבאר, אומרים חז"ל. את כל הבנות בתוך הבאר, תח, אחד אחרי השנייה. אומרים חז"ל, בא משה רבינו, משך אותם למעלה, שנאמר וגם דלו, דלה לנו, הוציא אותנו מהמים, אומרים חז"ל. הוציא אותם מהמים, אמרו הרועים ככה, מישהו חדש בשכונה. התחילו עכשיו להכניס את להם מכות ולתקוף אותם. אומרת התורה, ויקה משה ויושיען, שנאמר, צעקה הנערה ואין מושיע לה. משה רבינו בא ומתערב, אומרים חז"ל, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מסרת נפשך על הדינים,
אתה רודף אחרי דינים חייך שהדינים נקראים על שמך. שנאמר שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אתה מוסר נפש על הדינים, הדינים יהיו שלך. רבותיי, הוא כבר פעם אחת הסתבך עם דינים. הוא כבר פעם אחת טיפל במצרי, פעם אחת רצה להפריד בניצים. די, אתה רואה, מה אתה חושב, כל יום יש שהנשק שלך יהיה, הצוואר יש לך, יהיה מאבן? תבוא עכשיו למדיין, מה תעשה? אתה חושב שאתה בטוח? אם יתפסו אותך, יגישו תלונה במשטרה. מה תעשה? יגישו תלונה, יתפסו אותך, מה תעשה? גם אסיר מצרי, גם עם בגדי אסיר, בגדים אין לו. עם בגדי אסיר, איש מצרי צילנו? יש לו בגדים של מצרי? אתה עם גדי, ומה מוצאים? שמע, הכניס מכות לרועים, הכניס מריבה, ישר התקהלות מקומית, סעיף 136 א' ג', נכנס לכלא לחצי שנה, מה תחליט יוציא אותך להורג, מה אתה עושה? עכשיו כל יום הצוואר יעשה, מה זה? ניסים כל יום? לא! אז מה אתה מתערב? אומרים חזל, זה תכונת משה רבינו, רדיפה אחר הצדק, זה תכונה של משה רבינו. אם זה תכונה של משה רבינו, נוכל להבין, אומר לנו הספר עמודי הוד. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. אומר המהר"ל שחייב משה רבינו לצאת משבט לוי, למה? כי בשבט לוי היו שתי התכונות האלה. מה היו התכונות? אחד, התכונה שלו מעורב עם הציבור, והתכונה השנייה, רדיפה אחר הצדק. בוא נלך לביור שלישי בסייעתא דשמיא, ואם נזכה נגיד גם פירוש רביעי. רבותיי, אנחנו נמצאים קצת פחות משלושה חודשים לפני פסח. בליל הסדר, כולנו נאמר בסייעתא דשמיא בהתרגשות גדולה. נאמר, ברוך המקום ברוך הוא. מה ברוך המקום ברוך הוא? ברוך שומר הבטחתו לישראל. הקדוש ברוך הוא התברך שמו, איך אומרים בשפה היום? הקדוש ברוך הוא מילה שלא מילה. והם לא בשפה של ה... בהגדה של פסח זה ברוך שומר הבטחתו. הקדוש ברוך הוא מילה שלא מילה. מה שהבטיח קיים. למה לא? ברוך שאמר, אני אספר לך סיפור, לפני כמה שנים מישהו הציע לי שידוך לבת שלי. נו, זה מקום שלא גרים שם הרבה חרדים, מקום מאוד קטן, אולי 40 חרדים בכל העיר הזאת. כולם מכירים את כולם, אתה יודע, דוך אין דור, זה לא בני ברק, אחד גר אפילו פה ברבי טרפון, אתה לא יודע מי הוא. אני אומר, עיר כולו 40, כולם פחות או יותר אותו דבר, כולם נפגשים במקום אחד, זה פה, זה פה. תכף בתוך העיר הזאת מתוכם 19 ספרדים ועוד 20 אשכנזים ואחד ככה מאוחב. כולו מה? אתה מצטטה לאחד ואתה מיד עולה מי זה מה? אבל לא הכרתי שם אף אחד בעיר הזאת, אף אחד באמת. שום דבר לא, שמעתי הפעם שיש שם מישהו. צלצלתי לכמה עסקנים, אמרתי חבר'ה אתם מכירים בעיר הזאת? אמר לי כן, יש אחד כזה ואחד כזה, צלצל אליהם. מה צלצל אליהם? מה? וגידו לי, אה, אין גדולה. מה, מה רצית שגיד? לא מכיר אותי, אז מה יגיד לי? הוא לא יודע מי נמצא בטלפון, אולי מקליטים אותו מנוני מוזס או משהו, אז לא. לא יגיד שום דבר, לא ידבר שום דבר. עזוב, אני צריך מישהו שידבר פתוח. בקיצור, אומר, 5 דקות אני אצדר את זה, ידבר איתך מה שאתה צריך. תצל אליו, הוא מכיר אותו טוב, אומר, תשמע, תכף יתקשר אליך מישהו, חבר טוב שלי, דבר איתו כאילו אני. תגיד לו כל מה שיש, אל תעלים שום דבר. טוב. השאלה הראשונה ששאלתי אותו, כי זה היה נפקמיני לי, תגיד לי, הוא אדם אמין או לא? זו השאלה הראשונה ששאלתי אותו. לא שאלתי אותו איך הוא מתפלל, לא שאלתי אותו, תגיד לי, זה מאוד חשוב לי הנושא הזה, הוא אמין או לא? הוא היה די מופתע מהשאלה. למה הוא היה בטוח שאני שאלה, תגיד, איך הוא... רץ לבתי חולים, הוא הראשון שמעביר זקנים את הכביש, גם אם הם לא רוצים. חושב שהוא. הוא היה די מופתע מהשאלה. טק, מה, נפלתי עליו. תגיד, אמין או לא? ראיתי שקט. אתה, הלו, הלו. כן, לא אומר, אני חושב רגע, תן. אחרי שנייה אומר לי ככה. אני אגיד לך. אם הוא אומר לך שהוא לא ייתן, הוא אמין. מעולם לא הבטיח שהוא. לא, לא ייתן ונתן, הוא לא נכשל. אבל אם הוא אומר שהוא ייתן, אם הוא יעמוד בזה או לא, אני לא יודע. הוא אמין, כשהוא אומר שהוא לא ייתן, הוא ודאי אמין. לא, לא. ברוך שומר הבטחתו לישראל.
קדוש ברוך הוא אמין, מה שהוא אומר קיים. תגיד מה, זה. מה זה אתה משבח? זה אתה יכול לשבח, בן אדם, בשר בדם. זאת אומרת, שמע, מילה שלא מילה. הנה כבר ראינו מה זה מילה שלא מילה. גם אצל בני אדם, הוא אומר נכון, מה שהוא אומר שהוא לא ייתן, הוא לא ייתן, מילה שלא מילה. מה זה, מה אתה משבח? ברוך, ברוך שומר הבטחתו לישראל. אנחנו רוצים בעזרת השם להסביר את הדבר, בואו ניכנס להסביר את הדבר, ובסייעתא דשמיא נבין מה זה וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. פרשת בו, בעזרת השם בעוד שבועיים, מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו בראש חודש ניסן, משכו, קחו לכם צון, מצווה הקדוש ברוך הוא לקחת צון ולהקריב את הצון, לקניות אותו בעשרה בחודש ניסן, ולשחוט אותו ביום 14 בחודש ניסן בין הארבעים. דבר נוסף, מסווה הקדוש ברוך הוא, כל ערל לא יאכל בו. מי שיש לו אורלה, לא יאכל, צריכים למול. אומר רש"י שם במקום, משם ממרה בשם רבי מתיה בן חרש. היה רבי מתיה בן חרש אומר, הגיע השבועה שנשבעתי לאברהם, שאגל את בניו, ולא היה בידם מצוות להתעסק בהם. הגיע הזמן לגאול אותם, אין להם מצוות. שנאמר ואת ערום ועריה. נתן להם הקדוש ברוך הוא שתי מצוות, דם פסח ודם הילה. שמלו באותו הלילה, שנאמר ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. עד כאן, בקיצור הדברים, שמביא רש"י מדברי חז"ל. רבותיי, איפה כתוב באיזשהו מקום שצריכים מצוות כדי להיגאל? שמעתם באיזשהו מקום? שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, יש תנאי, אם יש לי אדם מצוות, אין שום התניה כזאת. ידוע תדע כי גר זרעך בארץ לא להם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. אין שום התניה שהם צריכים מצוות להיגאל. אתם צריכים מצוות? יש לי מצוות. בזכות ארבעה דברים נגאלו ישראל ממצרים, שלא שינו שמם, פרשת שמות, שלא שינו לשונם, שלא שינו מלבושם, ולא במדלתורין ומספרי לשון הרע. אתה מחפש זכויות? לא חסר להם זכויות. אין להם מצוות תיגאל. איפה כתוב שצריך למצוות? ואם צריך מצוות, יש להם? נו, אז התשובה שאומרים רוב המפרשים, שהמצוות האלה זה בשב ואל תעשה. לא שינו שמם, לא שינו מלבושם, אתה לא עושה כלום, אתה לא משנה. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה מצוות בקום ועשה. קום ועשה? לא חסרות מצוות. תגיד להם. אני יודע מה, שיעשו מצוות שילוח הקן. שיעשו, כל אחד יחפש יונים, יגרש אותם. אתם רוצים עוד מצווה? תעבירו מבוגרים את הכביש. חסרות מצוות? למה המצווה הזאת? דם פסח ודם מילה, הכל באקשן. תן להם מצווה, שילוח הקן, מצווה, אני יודע מה. תגיד משהו, למה צריך לבחור את המצווה הזאת? דם פסח ודם מילה. כדי להבין את היסוד הזה, צריכים לעמוד על שני דברים עיקריים שמביא הרמב״ם. תחילת הלכות עבודה זרה ורמב״ם בייסורי ביה. כותב הרמב״ם והדברים מעוגנים במדרשים ומעוגנים בפסוקים בנביא בספר יחזקאל. אומר הקדוש ברוך הוא בספר יחזקאל, תדע לך, עם ישראל במצרים כולם עובדי עבודה זרה, שנאמר ויאמרו בי ולא אבו שמוע אליי, איש שקוצי עיניהם לא השליחו, ואת גילולי מצרים לא עזבו, ואשבור לשפוך חמתי עליהם לחלות הפי בהם. אומר הקדוש ברוך הוא, במצרים כולם עובדי עבודה זרה, רציתי להרוג אותם שם, הוא אומר לאהרון הכהן. למה כולם עובדי עבודה זרה? אומר משה רבינו, ריבונו של עולם, מה? צריך לקנות קורבן פסח ולשחוט אותו? איך נעשה את זה? אין נשבח את תועבת מצרים לעיניהם? ולא יזכלונו, אנחנו נשחוט. אומרים חז"ל במדרש רבה, בשמות רבה פרשת את זין, אומר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, אין ישראל יוצאים מכאן עד שישחטו את אלוהי מצרים לעיניהם, שהודיע שאין אלוהיהם כלום. הם לא יוצאים מפה עד שלא שוחטים. טוב. דבר נוסף אומר הקדוש ברוך הוא, שוחטים ואוכלים, אבל תדע לך, כל ערל לא יאכל בו. צריכים כולם למול. צריכים למול, בסדר גמור. למה צריכים למול? מה קשור? אומרים חז"ל במדרש בפרשת השבוע, רבונון, מדרש פרשת השבוע, פרשה א' עוד ח'. רבונון, שהם התחילו את הדרשה שלהם בחומש שמות, מה הם אמרו? בהשם בגדו, כי בנים זרים ילדו.
אומרים חדל אל עמתך שמי שמת יוסף הפרו ברית מילה, ואמרו נהיה כמצרים. אף אחד לא מל את עצמו. כותב הרמב״ם, אף אחד לא מל את עצמו, וכולם עובדי עבודה זרה, אומר הרמב״ם, חוץ משבט לוי. שבט לוי מעולם לא עבדו עבודה זרה, אומר הרמב״ם, ושבט לוי במצרים מלו את עצמם. שנאמר, כמו שכתוב בפסוק, כי שמרו אמרתך ובריתך ינצורו. במצרים הם מלו את עצמם. במצרים הם עסקו, התנגדו לעבודה זרה. הגיע הזמן של יציאת מצרים, כל אחד נמנה על קורבן פסח. אלה שאמרו לא רוצים לצאת, כבר מתו במכת חושך. עכשיו נשארו אלה שכבר כן רוצים לצאת. רוצים לצאת ונמנו על קורבן פסח, שחטו את קורבן פסח בין ה-40, ואומרים, אנחנו ברית מילה לא עושים. לא מוכנים. לא מוכנים לעשות ברית מילה. למה? פוחדים מהדרך, לא מוכנים למול. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הלך, אומרים חז"ל, במדרש רב בפרשת בוי. אומרים חז"ל, שמות רבה, פרשה י"ט. לקח הקדוש ברוך הוא ריחות מגן עדן, הביא אותם לתוך הבשר, ונכנס בתוך הבשר, והריח הזה, אנשים השתגעו לאכול את זה, כך אומרים חז"ל. הלכו ונדבקו באותו פסח, שנאמר אורי צפון, ובואי תימן. ויריחו מהולך 40 יום. נתקצו כל ישראל אצל משה, אמרו לו, בבקשה, האכילנו מפסחך, תן לו לאכול, אנחנו הולכים למות, תן לאכול. אמר, בבקשה, יש פה תוכנות תרם, עושים ברית מילה, יש תורן עכשיו שם. תלך שם, תעשה ברית מילה, תביא אישור שאתה נימול, תקבל לאכול. לא יוצאים בלי ברית, לא יוצאים בלי לשחוט את אלוהי מצרים. התנאיה של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, בשביל מה צריך את זה? בשביל מה צריך את זה? חז"ל אומרים, לא היה אדם מצוות להיגאל, אלא מצוות להיגאל, תן להם שתי מצוות אחרות. למה דם פסח ודם מילה? התשובה פשוטה מאוד, מאוד פשוטה. אומרים לנו חז"ל, דע לך, ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו והינו אותם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. לא מופיע שום התניה. כתוב רק דבר אחד, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, ועבדו והינו אותם, ואחרי כן יצאו, גם את הגוי אשר יעבוד עוד אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. מופיע פה איזה התניה, צריכים למול, צריכים להתנתק מעבודה זרה, הקדוש ברוך הוא אמר, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך. אומרים רבותינו, כאן כתוב כל הסוד במילה הזאת. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, אני מוציא ממצרים רק מי שהוא זרעך. מי זה זרעך? אומר הרמב״ם, אברהם אבינו שתל שתי יסודות בעם ישראל. מה היסודות שהוא שתל בעם ישראל? דבר ראשון, התנתקות מעבודה זרה, אברהם אבינו נזרק לכבשן האש, והדבר השני, ברית מילה. אדם שמל את הבן שלו, מה הוא מברך? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידישנו מצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אומר הרמב״ם, ושירדו עם ישראל למצרים, נתן אברהם את התורה שלו ליצחק, ויצחק ליעקב, ויעקב לשבטים, והעמיד את לוי ראש ישיבה במצרים. אומר הרמב״ם, וכמעט קט נשתכחה כל התורה של אברהם אבינו, וכולם הפכו להיות עובדי עבודה זרה חוץ משבט לוי. השבט היחידי שלא עבד עבודה זרה, מי היה? שבט לוי. השבט היחידי שמל את עצמו, שבט לוי. הקדוש ברוך הוא יכל להוציא ממצרים את שבט לוי בלבד. ואגיד לאברהם אבינו, הבטחתי לך, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, ואחרי כן יצאו. מי זה זרעך? מי שכפר בעבודה זרה ומל את עצמו. אלה זרעך, אחרים לא שייכים לזרעך, נגמר הסיפור. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? ברחמיו על כנסת ישראל, נתן להם שתי מצוות כדי לחבר אותם חזרה לאברהם אבינו. איזה שתי מצוות? את שתי העיקרים ששתל אברהם אבינו. מה הוא שתל? התנתקות מעבודה זרה וברית מילה. מה הוא אומר? משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. ככה אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוכן לשנות סדרי בראשית, מוכן להוציא ריח מגן עדן, מוכן לעשות הכל. בשביל מה?
כדי שככל שיותר ויותר ילדים יתחברו לתורתו ומורשתו של אברהם אבינו, כדי לקיים מה שנאמר, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, מי שדפק במידה של אברהם אבינו, הוא יצא ממצרים. רבותיי, מה רבנו? בבקשה רבנו, מה? זה רגע כל כך חשוב. כן. כי זה המצווה היחידה שנצטבו עליה. אבל יש לך, אני הולכתי עם הבן שלי. למי זה? הבן שלי אמרנו, אבא, איתך אני לא בא למצווה. אסור לי לא תחתן מה שלך. נכון. כל הדבר כזה, שאברהם אמינו, ויעקב אמינו. לראות זה דבר אחד, ולהניח זה דבר אחר. מה אי אפשר? יש לך טענה על הבן שלך או על אברהם אבינו? איפה הבעיה? אברהם אבינו הבן שלך. אצל מי הבעיה? אצל אברהם אבינו או אצל הבן שלך? כי זה המצווה היחידה שהייתה להם, אומרים חז"ל, שהייתה חביבה אצלהם. אבל הם לא נצטברו כל מצווה, זה המצווה היחידה. הם לא צריכים לנגוע בזה, למה אתה רוצה לנגוע בזה? לא כתוב צריך לנגוע, אמר שים נעדך תחת ערכי, לא כתוב צריך לנגוע בזה. שים את זה, תגידי למה אתה לא צריך לגעת, למה אתה לא צריך לגעת? הוא אומר ככה, הוא לא אמר ככה, זה לא בדיוק ככה. זה לא קשור, בין זה לבין שאסור להיכנס לאבא ולבין לבית מרחץ, לא קשור העניין הזה. טוב, רבותיי, אלה הדברים, למדנו מכאן שישנם שני מצוות, שהמצוות האלה הם תורשתו של אברהם אבינו, מה הם? ברית מילה ועבודה זרה. אומרת התורה, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. אתה רוצה לדעת מי הגואל? הגואל הוא אחד. אחד שהוא מבית לוי. למה מבית לוי? כי לגאול אותה ממצרים אפשר רק על ידי מה? רק על ידי מי שלא עבד עבודה זרה, ורק מי שמל את עצמו. שבט לוי היו היחידים, אומרים חז"ל. היחידים שמלו את עצמם, שנאמר כי בריתך ינצורו. והיחידים שמה? שמעולם לא עבדו עבודה זרה. אומרת התורה, גואלם של ישראל, לא אמרם ולא יוכבת, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, הכל מחובר אך ורק לשבט לוי. זהו השבט שממנו עיקר היסוד והשורש של יציאת עם ישראל ממצרים. עם אלה הדברים, אני רוצה ללכת לעוד תירוץ אחד, ובזה בעזרת השם לסיים להיום. ואלה שמות בני ישראל וב החיבור לפרשה הקודמת. אומרת התורה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב אישו ביתו באו. וכי מה אכפת לך אם באו עם יעקב או שבאו עם חברת אגד? למה נפקא מינה? אתה רוצה להגיד מי בא? תגיד, ראובן, שמעון, לוי, תגיד. לא, את יעקב, תדע לך, הם ירדו עם יעקב. מה אכפת לך אם ירדו עם יעקב או לא? אתה רוצה לדעת את השמות של בני ישראל? אתה לא מזכיר, אתה מזכיר רק את השבטים. מה נזכרת את יעקב אישו ביתו באו? זו השאלה. רבותיי, אומר בעל הטורים בפרשת בואי, פעמיים בתורה אומרת התורה את המילה סוכותה. פעם אחת מופיע פרשת בו, וייסעו בני ישראל מרעמסס, סוכותה. בפעם השנייה איפה כתוב סוכותה? יעקב נשא סוכותה, ויהי ולא בית ולמקנה הוא עשה סוכות. אומר בעל הטורים, נאמר כאן סוכותה ונאמר שם סוכותה. ללמדך שלא יצאו ישראל ממצרים, אלא בזכותו של יעקב אבינו. בזכותו של יעקב אבינו יצאנו ממצרים. שנאמר, ובני ישראל נשאו מרעמסי סוכותה, ונאמר אצל יעקב, ויעקב נשא סוכותה. אם ככה נובן את הפשט, מה שכתוב כאן, ואלה שמות בני ישראל במצרים את יעקב. הם באו בזכותו של יעקב ויצאו בזכותו של יעקב. הכל מחובר ליעקב. זה היסוד שכתוב כאן. למה? מה יש ליעקב אבינו עם יציאת מצרים? רבותיי, בסייעתא דשמיא, בואו נלמד את הדברים. אומרים חז"ל, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. אומרים חז"ל בפרך, אל תקרי בפרך אלא בפרח. מה עשה פרעה? ביום הראשון הגיע פרעה הזה, הקטנצ'יק, חז"ל אומרים שהוא היה מאוד קטן,
הגיע כזה קטן, הוא החליט לייצר בלוקים. הלבישו לו חלוק, והוא נהיה יצרן של בלוקים, עבד באיטונג. כולם אמרו, וואו, פרו עושה בלוקים? פרו עושה בלוקים במלוא המרץ, אמרו, תראה, הוא עושה 20, אתה תעשה 20, הוא מלך עושה 20. כולם מה עשו? וואו, כל אחד עשה בלוקים שלרות לפרו, נתנו להם, עזרו, הביאו להם פן לייבש את הבלוקים מהר, הכל עבד. כל אחד רשמו כמה. יוסף, כמה עשית? 27. כמה עשית? 32. כמה עשית? 40. וואו, 47, וואו, איזה יו. מה עשית? 48, ממחד קניין התורה. מה עשית? כל אחד רשמו. 52, גימטרי הבן, גימטרי הכלב. הכל רשמו. כולם עשו בלוקים, עשו. שבט לוי, אמר, אנחנו לא עושים שום דבר. למה? אומר, אנחנו לא עושים. למה? אומר, לא, אנחנו לא. למה? אומר החזקוני, פרשת השבוע. אמרו שבט לוי, בשעה שאבא שלנו אמר לקחת את הארון, הוא אמר, כולם לוקחים את הארון, שתיים לא לוקחים. מי השתיים שלא לוקחים? יוסף ולוי. יוסף הוא מלך, אמר, אתם סוחבים את הארון של הקדוש ברוך הוא, לא לוקחים. מאז שהם הולכים אמרו, אנחנו לא לוקחים. כיוון שהם לא לקחו את הארון, הם אמרו, אנחנו גם לא לוקחים בלוקים. אבא אמר, לא לוקחים ארונות, לא לוקחים בלוקים. לא עשו ביום הראשון, לא עשו ביום הראשון, כבר לא עשו בכלל, זהו. תירוץ אחד. תירוץ שני, אומרים חזל, זה כי יוסף סידר להם את זה. איפה יוסף סידר להם את זה? בשעה שהוא לא קנה את אדמת הכהנים. למה? אמר, אלה צריכים להיות כהנים ונפרד, לא עושים. ככה אמר לפרו, מה, שבט לוי לא עובד, אומר, לכם יש כהנים? נראה לאדמת הכהנים לא קנה? חלק, יש בקושן, יש חוק. כהנים פטורים, נגמר הסיפור. בראבו, שחרר אותם את הכהנים, שחרר גם פה. אומר החזקוני, פרשת השבוע שלנו, תירוץ נוסף. אומר החזקוני, חוץ מהתירוץ שאמרנו, הוא מביא תירוץ נוסף, פרק ד'. כותב החזקוני, ועוד נמצא באגדה אברהם מסר כל קבלת התורה ליצחק, ויצחק ליעקב ויעקב ללוי, ולוי וזרו הושיבו ישיבות במצרים, ולפי שלא היו עם שום מלאכה, ולא נתנסו בה, רק בתורה היה כל עסקיהם, לא השתעבדו במצרים. שבט לוי לא עבד במצרים. למה? התורה עברה ללוי, מינה אותו ראש ישיבה, פתח, אמרם היה ראש ישיבה, לא עבדו במצרים. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא, נפלא ביותר. רבותינו מלמדים אותנו, שכאשר שבט לוי הגיע למצרים, הם לא עבדו עבודת פרך, משוחררים היו מן העבודות. אותו תהליך של שבט לוי, במשך כל שנות השיעבוד, הם לא נגעו בשום עבודה, כי מה הם היו עוסקים? אך ורק בתורת השם, בזה הם היו עוסקים. בספר שנקרא ירח למועדים, הוא מביא דברים של החופץ חיים. יהודי בא לחופץ חיים, אני מדבר לפני מלחמת העולם השנייה, הוא בא לחופץ חיים, ושאל את החופץ חיים, אולי לפני מלחמת העולם השנייה, הוא בא ושאל, הוא שמע שבאמריקה יש הרבה פרנסה. מדברים, ליטה, לא היה מה לאכול. הוא שמע שבאמריקה יש הרבה פרנסה. אבל הוא שמע עוד דבר, שכל מי שנוסע לאמריקה, מתקלקל. הוא שאל אותו, מה הפשט בזה? שאנשים מתקלקלים שם. אמר לו החופץ חיים, אין שאלה שאדם שואל שלא כתובה בתורה. אומרת התורה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב אישו בטובהו. אמר לו החופץ חיים, אם עם ישראל היה יורד למצרים בלי יבוי של יעקב אבינו, הם לא היו מחזיקים מעמד. איך הם יכלו להחזיק מעמד? בתומעת מצרים, בזוהמת מצרים, בערוות מצרים. באיזה כוח? הכוח שהחזיק אותם זה יעקב אבינו. את יעקב שירדו עם הכוח של הזקן, זה נתן להם כוח. אמר חופץ חיים לאותו יהודי, דע לך, לארצות הברית מי יורד? צעירים יורדים. הם יורדים בלי האבות שלהם. אין להם כוח, אין להם עוגנים, כדי שיהיה להם מה שיציל אותם מזוהמה שנמצאת שמה. מצרים לא היו מחזיקים מעמד, אם לא היו יורדים עם יעקב אבינו. רבותיי, אומר לנו בעל הטורים, ובני ישראל נסו מרעמסי סוכותה בזכותו של יעקב אבינו, נגלו ישראל ממצרים. נאמר בחזל, בפסיקתא, נחית בחסדך עמזו גאלת, נעלת באוסך אל נווה קודשך. נחית בחסדך, זה גמילוס חסודים. ומה המשך? נעלת באוסך, זה תורה.
אומרים חז"ל, במצרים הייתה תורה, מי למד תורה? שבט לוי עסק בתורה כל הזמן, ובזכות זה נגלו. אומרים חז"ל, בוא נקרא בתנת ואליהו, וכן מצינו באבותינו הראשונים שלא נגלו ממצרים, אלא מתוך דברי תורה, אף על פי שלא ניתנה עדיין תורה, מכל מקום, אומרים חז"ל, וגם אני שמעתי את נעקד בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי, לכן אמור לבני ישראל, והוצאתי אתכם. אומר שם שי למוירו, ואזכור את בריתי, זו ברית התורה. זה שעסקו בתורה במצרים, זה נתן להם את הזכות. איפה היה עיקר הלימוד? עיקר הלימוד היה אצל שבט לוי. שבט לוי היו עוסקים בתורה כל אותם זמנים, אף אחד מהם לא עבד. ממילא זאת הייתה התורה, זה היה הזכות שלהם. אומרים לנו רבותינו, מביא את זה האלשך הקדוש בשיר השירים, עוד היה זכות אחר, זכות התורה, כמאמרם זל בגמרא ביומה כ"ח, לא פסקה ישיבה במצרים כל ימי הגלות, שכל שבט לוי היו עוסקים תמיד בתורה, ואמרם היה ראש ישיבה, והתורה נמשלה למים, ועל ידה היו מתקיימים, וממנו נעזרים להיגאל. ושמה תאמר, עדיין לא ניתנה להם תורה, שואל האלשך, ומכך על הלוויים מינה להו, מה למדו? אומר זה מה שנאמר, בנוי לתלפיות, הוא תלפיות, מאדם נמסרה תורה לחנוך, ומתושלח, מתושלח לשם, ומשם לעבר, ובשניהם לאבות, ומיעקב לבניו, ומבניו לבניהם. רבותיי, שבט לוי למדו כל השבוע. עם ישראל למד בשבת. שמות רבה, פרשת השבוע, פרשה ה'. תכבד העבודה על האנשים ועל אישו בדברי שקר. אומרים חז"ל מלמד, שהיו בידם מגילות שהיו משתעשעים בהם, משבת לשבת, לומר שהקדוש ברוך הוא גואלם. לפי שהיו נוחים בשבת, אמר להם פרעה, תכבד העבודה לאנשים ויעשו בה ועל אישו בדברי שקר. פירוש הדבר שעם ישראל במצרים למד, שבט לוי כל השבוע ועם ישראל בשבת. נמצא שהזכות שהגנה על עם ישראל במצרים, מה הייתה? תורה. התורה היא זאת שהגנה. כותב האלשך הקדוש בפרשת השבוע. משה רבינו מגיע למקום שבו עתידים עם ישראל לקבל תורה. הוא ניגש לראות מחזה נפלא. מה יש במחזה הזה? סנה. מה יש בסנה? שיח קוצני, שמה קורה לו? בוער באש ואיננו קל. משה רבינו אומר, לא יכול להיות דבר כזה. אין דבר כזה. מראה עיניים, לא יכול להיות דבר כזה. קוצים שלא נשרפים? קוצים לא נשרפים, אתה מדליק קוצים, כמה זמן לוקח? דקה הם לא פה. איך אומרים? רוצים לומר שדבר יתפשט מהר. מה אומרים? כאש? בשדה קוצים. הוא רואה שיח קוצים, בוער בוער בוער, לא נשרף, לא יכול להיות. משה רבינו ניגש לראות מדוע לא יבער הסנה. אני מקריא לכם את דברי האלשך הקדוש פרשת השבוע. משה רבינו מתפלא, איך יכול להיות קוצים לא נשרפים? מה הייתה השאלה שלו? אומר האלשך, משה רבינו תמה, איך יכול להיות נמצאים בשיעבוד מצרים כל כך הרבה שנים, כל כך הרבה שנים, והמצרים לא השתלטו על עם ישראל ועקרו אותם לגמרי. נכון, עובדי עבודה זרה, נכון, ביטלו בית מילה, אבל אף אחד לא מתחתן עם גויה, אף גוי לא מתחתן עם יהודיה, שבט לוי לומדים במצרים, איך יכול להיות שמחזיקים מעמד בתומת מצרים? מדוע לא יבער הסנה, שואל משה רבינו, איך יכול להיות שהם לא נשרפים? אומר לו הקדוש ברוך הוא, השאלה שלך נכונה, אם הם היו קוצים קסוחים, אם הקוצים האלה לא היה להם חיבור לכלום, הם היו נשרפים. אבל דע לך שהסנה הזה מחובר מלמטה, יש לו שורש. ומאיפה הוא יונק? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תתמה לך חפץ, כותב האלשך. כי הלא על כן הגליתי אליך באילן קוצים הגדל על מים. וגם שיש לו שורש. לומר שישראל בלתי קשרים ודומים לקוצים, אבל לא קוצים קסוחים. רק לסנה שגדל על המים, ישלח שורשיו ויקבל משמיים. מה הרמז? לרמוז, כי יש להם את זכות התורה המשולה למים, והוא שורש חזק להצילם. מה שגדל על מים, כי זה הזכות שהיה להם תורה במצרים, כמו שאמרו חז"ל, שכל שבט לוי עסק בתורה במצרים, ואמרם ראש ישיבה היה. וזה רמז לו, אלוקי אביך, היינו אלוקי אמרם. וכן אמרו רבותינו בפרקי דרב לזר, שרמז לו הקדוש ברוך הוא במראות הסנה,
מה הסנה גדל על המים, כן ישראל יזכו לגדול על ידי התורה. למדנו מכאן שבזכות מה החזיקו מעמד עם ישראל, מה הראה לו במראה הסנה? זכות התורה. אם אלה את הדברים בעזרת השם נוכל להבין. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. הזכות של מוישה רבנו להיוולד ובשבט לוי, למה? אמרנו מקודם כשבט לוי לא עבד אבוי דזורי, ושבט לוי מעל את עצמו. איך יכול להיות? כי זה השבט היחיד שעסק בתורה. ותוירו מגנה ומסלה התורה מגינה, אומרים חז'ל. זה מה ששמר עליהם על שבט לוי. אם ככה אומרים לנו חז'ל דבר נפלא. אומר בעל הטורים בשל חז'ל במדרש תנחום הפרשת השבוע. ובני ישראל נסו מרעמסי סוכותה. בזכותו של יעקב נגלו ישראל ממצרים, שנאמר ויעקב נשא סוכותה, זה הזכות. נמצאים ברוך השם בימים שנקראים ימי השובבים. ידוע לכולם שימי השובבים הם ימים של תיקוני חטאים, שכדי לתקן אותם צריכים להתענות ולהסתגף לא רק בתעניות, גם בגלגולי שלג ועוד יותר גרוע מזה. אבל למי יש כוח להתענות? האנשים, הדור הזה כל כך חלש שכבר יש כן מצווה להתענות, מדרבונון. אז כמה בתי דינים עסוקים מהבוקר עד הלילה? קצת תענית, כן תענית, קצת חולה, נדמה לו שהוא חולה, הוא קצת חולה, נמוך חולה, חולה, הוא יהיה חולה, הוא היה חולה. הוא עוד משפיע, הוא עוד מרגיש לחץ, יש לו ברוך השם, שכולם יהיו בריאים עד 120, אבל כל הרופאים מכל הבתי חולים, עם כל הבתי דינים, מכל האזורים והחוגים, כל אחד יש מענה טלפוני, 36 שעות ביממה, 6 ימים לפני הצום ו-4 ימים אחרי הצום. תגיד לבן אדם היום לצום, מי יש לו כוח לצום? גדולים שבישראל היום צמו הרבה, הראשון, השואבבים. הייתי בכמה בתי כנסת שקראו ויחל, קראו ויחל ואמרו וידועים, אמרו כמה וכמה אנשים, לא אחד ולא שתיים ולא שלוש, ברוך השם כוחם במותניהם והם צמים, ודאי כוחות. אבל הגאון מווילנה, כך מביא רבי חיים מוולוז'ין, מביא זוהר, שהזוהר כותב, שאותו זוהר שכותב על חומרת החטאים, אותו זוהר כותב, שיש דרך אחת לשבר את כל החטאים האלה בלי תעניות. ואיך? תורה. להתייגע בתורה ולשבר את הגוף בתורה, זה עוזר כותב אותו גוין, אותו זויר. תורה זה הזכות שלנו להתגבר על כל החטאים. רבותיי, אבל לא מדברים על תורה בלייט. תורה, אדם יושב ככה, תורה פירוש דבר להתייגע, לקחת סוגיה בגמרא, לשבור את הגוף, ללכת, להתייגע, מה? מה כתוב בגמרא הזאת? נכון, גם ללמוד ככה, אתה בא לשיעור, יפה, מגישים לך אותו, ישנת חצי שעה, התעוררת, זה בסדר, סביר. אבל לא לזה התכוונו. לא כזה התכוונו, יש כאלה שקוראים קריאת שמע על המיטה לפני שמתחילים את השיעור, יש כאלה. נו. אבל לא לזה הכוונה, לשבר את הגוף, אומר הזויר. זה התכלית שלנו. אומרים לנו רבותינו, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. יש כאן וו החיבור, למה וו החיבור? יעקב אבינו בפרשת ויגש, לפני שיעקב אבינו יורד למצרים, מה הוא עושה? ואת יהודה שלח לפניו גושנה. למה? להקים לו בית תלמוד. בשביל מה בית תלמוד? אם רוצים להחזיק מעמד במצרים, תומת מצרים, זוהמת מצרים, הדרך היחידה, מה היא? תוירו. שבוע שעבר הוא מברך את הילדים של יוסף, מה הוא עושה? סיכל את ידיו. את יד ימין שם על ראש אפרים. למה? ידעתי בני ידעתי, אבל זה יגדל ממנו, למה? יצא ממנו יהושע בן נון, מה יעשה יהושע בן נון? יהושע בן נון ינחיל את הארץ, ומה הוא יעשה? ילמד תורה לעם ישראל, שנאמר מוישה קיבל תוירו מסיני. ואלה שמות, תסתכל בפרשיות הקודמות, מה עשה יעקב אבינו, איך הוא הציב את התורה בפרונד? מה הדבר הכי חשוב? תורה! את יהודה שלח לפניו גושנה, הוא שם יד ימין על ראש אפרים, ואלה שמות בני ישראל, זה ההמשך. את יעקב, עם הכוח של התורה ירדו בני ישראל במצרים, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. מאיפה יצא הגואל? הגואל יצא משבט לוי, לא רק שלא עבד אבוי דזורי, לא רק שמל את עצמו, אלא כל הזמן עסק בתורה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנעסוק בתורה ונזכה לגאולה השלמה. במהרה בימינו אמן.